לבמה, שיר לבמה. תוריד למטה. לתיאבון מתניה. 3, 2, על הצוג הימני. אוקיי, בוא ניתן עוד כמה דברים. חבר'ה, לפנות את הבמה, שקט על הסט. שיר, מה החלום שלך? שמע, החלום שלי זה לרוץ מרתון. ואני מתניה, מה החלום שלך? החלום שלי זה להיות שף. הם אומרים לי, תשמע מתניה, האוכל שלך מושלם. אני הייתי קורא לעצמי אסף גרנית 2. אני רוצה להיות שחקנית. את הפרח שלי. מתרגש. החלום שלי, שאני רוצה להיות רקדנית. החלום שלי להתאסף כעולם. מה עם חלומות, תגיד לי? כמה חוסן. לכתוב ספרים באנגלית בפנטזיה. להיות מרוצה בכל העולם. זה ממש חלום שלי. אני רוצה להיות שמר. מה החלום ממש? לטוס בכל העולם, גם לימודים. Audio Jungle.